מתבונן לתוך, תראו, אם בן אדם בלופ של הזמן, מה לפני, מה לפני, מה הסיבה? אבל אם הוא מסתכל לתוך הזמן, שמבין שזמן זה בעצם אחד, ומקום אינסופי זה בעצם אחד, זאת אומרת שבעצם הוא אמור להבין שמצד האמת הפנימית של המציאות, אתה יודע איפה השמש נמצאת ואתה באותו מקום בכלל. למה? כי כל המקום כולו נמצא בשום מקום. בתוך הנקודה שבתוך שום מקום. אז אם אתה מתחיל לצמצם, אתה חוזר לנקודה, אז לא צריך לשאול למה אני פה והוא שם. כי אתה באותו מקום. ולגבי מה, נגיד, אירועים, שזה קדם לזה, זה סיבה, סיבה, סיבה. איך זה מעלים את הסיבתיות? כי אם אתה מבין שכל האירועים קורים באותו רגע, אם כל ציר הזמן מתרחש בתוך שום זמן, אז כל האירועים מתרחשים באותו רגע. אז אם באותו רגע לא צריך לשאול למה זה קרה לפני, למה זה קרה אחרי, מה הסיבה, מה לא סיבה. הכל קיים כל הזמן בכל מקום. עד כדי כך שהזמן ממלא את המקום והמקום ממלא את הזמן. כאילו זה אחד לגמרי. זה אחד לגמרי, אין שאלה. אז מה, אז סיבתיות זה לבוש של זמן? רצף אירועים? כן, אם אין לך זמן, אין סיבתיות. סיבתיות זה רצף של אירועים. אתה לא יכול לראות. אז באמת אין סיבתיות? או שמפרספקטיבה מסוימת יש סיבתיות? בפרספקטיבה מסוימת יש. אז אוקיי, מהפרספקטיבה שיש, מה? הפרספקטיבה שיש סיבתיות, יש סיבתיות ואין הסבר למה. אין לזה סוף לסיפור. זה כל הרעיון שאין תשובה לשאלות שבאות מחלה. לא, לא, יש תשובה דרך אגב. אתה יודע כמה זמן לוקח להסביר אותה? אין סוף זמן. למה, תראו, למה יש פה ספר? אם אני אתן לך תשובה של כי, ייקח לנו אין סוף זמן. אני יכול לתת לך תשובה, אבל ייקח לנו אין סוף זמן להגיע להתחלה. בכל דבר, ולמה זה ככה? למה זה ככה? אין סוף זמן. בסדר, אין סוף זמן, שב, תחפש. אבל אם תתבונן מהו הזמן עצמו, אתה תבין, רגע, שניהם קיימים באותו רגע, שניהם באותו מקום, זה בכלל אחד, אין הבדל בין המהות לצורה. אז אם אין הבדל בין הנפרדות לבין האחדות, וזה אחד, אז לא צריך לשאול. מנו, הלאה. אז אנחנו שואלים בעצם בשביל מה? כדי להגיע להבנה שבסוף תביא לי שאין שאלה. יכול להיות שהמפגש הזה עכשיו לא קורה? לא יכול להיות, הוא גם כרגע לא קורה. הוא גם לא קורה. נכון, זאת האמת, אתה רוצה שאני אשקר אותך? הוא קורא. תראו, כשבן אדם שואל את עצמו, למה עשיתי ככה וככה? בן אדם נגיד שואל את עצמו, בן אדם שואל את עצמו, למה אני אוכל עכשיו תפוח? למה אני לא עושה משהו אחר? אתה רוצה את התשובה האמיתית? התשובה האמיתית שכרגע אתה גם אוכל תפוח. זאת אומרת, אבל לא רואה. טוב, שפשף שאתה עיניים, אתה חייב לראות. אבל אם אתה תיכנס ללמה, לא יצאת מזה. אתה רוצה את התשובה האמיתית, אתה כרגע גם רואה וגם לא רואה. אתה כרגע גם זה וגם זה. כל התפשרות בו זמנית. כשאמרת לי את העבודה ודם במיטה, כאילו, זה פשוט התכוונתי. לא חשבת על האופציה הזאת, כי זה לא הגיוני. אתה אומר, הנה, זה צמצום, זה אחד. איך אתה אומר לי שבשר שמסתובב? זה בחוויה? מרגישים את זה? חוויה שנוצרת על ידי הבנה. תלמד פה, תקבל שכל ותחווה. אם תהיה בטוח שזה ככה, אז תחווה שזה ככה. זה כל הסיפור כולו. אמרתי לכם יותר פעם אחת, אני בקבלת החלטות שלי מתחשב בזה. מבחינתי שאני צריך להחליט משהו, אני תמיד זוכר שיש גם כרגע את האופציה הנוספת. כרגע שזה כבר שמעת לחוצים, שם זה נמצא. כרגע אתה רק אופציה, מה זה משנה לך אם זה פה? זה אופציונלי, זה פה, זה לא משנה. אבל לאף על פי כן אתה מחליט החלטות, כי זה משנה. לאף על פי כן אני לא מחליט החלטות, כי בסוף אני רק אופציה. זה אופציה כזאת, אופציה כזאת. אתה רק האופציות משתנות אצלך כל הזמן, אתה משתנה בתוך האופציות. אבל הראינו שבחוויה אתה באמת מבין שיש אינסוף אופציות, והן כולן קיימות. ושזה שווה, ושאתה מבין שהכל קיים, אז אתה לא לחוץ להגיע לשום מקום. כי זה בכל מקרה יהיה קיים, וגם זה בכל מקרה קיים. אני אתן לכם דוגמה. בן אדם נגיד כואב לו ראש, אוקיי? אוקיי, בוא נלך. מה המשמעות של כאב ראש? מה זה שונה מאשר שאתה רואה מולך קיר? מה זה שונה? מה שונה כאב ראש מקיר, תחשבו. חוויה, אתה ממש בכלל. חוויית? הסבל. תחושה. חוויה. תחושה, אבל מה שונה התחושה? בעוצמה. בעוצמה שהיא גורמת לך להיות ממשי. ואם כואב לך הראש וגם היו סורטים אותך, היה עוד יותר. אתה עוד יותר מרגיש את זה ממשי. נכון? אתה אומר, כן. אולי אני מדמיין אותו. כואב לך הראש, אתה זה, אתה אומר, זה, עזוב, זה אמיתי. עכשיו שימו לב, בעיקרון יש לנו טווח רגשי. בטווח הרגשי יש לך שני קצוות. קצה אחד זה ממש ממשי, וקצה שני זה ממש לא ממשי.
נגיד שאתה הולך בחדר, כשאתה עובר, אתה לא מתחשב בפיל שנמצא פה, נכון? אתה אומר, איפה פיל? הוא לא ממשיך, אפילו לא חושב עליו בכלל. לעומת זאת, אם יש לך כאב ראש, אתה חושב טוב טוב, כי אתה ממש מרגיש אותו. זאת אומרת, יש לנו שני טווחים. יש לנו את הטווח של הממש ממשי, ואת הטווח של הממש לא ממשי. עכשיו, הרעיון הוא ששניהם אחד. מה זאת אומרת שניהם אחד? הכוונה היא שכאשר אתה חווה את הכאב ראש, אז זה עובד ככה. מצד אחד, אתה בחוויה של נפרדות, כי אתה חווה, יש, עכשיו אני חווה את ה, יש כאב ראש הרבה יותר מאשר את האין כאב ראש. עכשיו אני חווה את הכאב ראש הרבה יותר ממשי מאשר הפיל שלא נמצא פה, או הפיל שנמצא פה אני חווה אותו הרבה פחות ממשי מאשר הכאב ראש. אז אתה בנפרדות, כי אם היית חווה באותו מידה את הפיל שנמצא פה ואת הכאב ראש, בסדר, אז בו זמנית גם היית חווה את האין כאב ראש, אז כבר לא היה לך כאב ראש. אם בו זמנית היית, אם עכשיו היית רואה, אם היית חווה את הפיל שיש פה כמו שאתה חווה את הכאב ראש, זה אומר שגם היית חווה את האין כאב ראש כמו שאתה חווה את הכאב ראש, אז זה אומר שאתה מבחינתך לא חווה את הכאב ראש, אתה גם חווה את האין, אז זה כבר מתאזן. היית חווה שווה. עכשיו, הרעיון הוא פשוט, בן אדם צריך להכליל את ההפכים. מה זאת אומרת להכליל? כוונה היא, כשיש לבן אדם נגיד כאב ראש, הוא אמור לקחת את החוויה הזאת הממשית, ולהלביש אותה על מה שלא ממשי בעיניו. אתה רוצה לדעת כמה חזק אתה צריך להרגיש שיש פה פיל? אתה חווה את הכאב ראש. לפקח אתה צריך. אתה רוצה לדעת כמה חזק אתה צריך לחוות את הכלום? הכלום נגיד שזה הקצה האחרון. כלום, כלום, אין מקום, אין זמן, כלום. כדבר, פיל אני יכול לדמיין. אבל כלום? אני לא יכול להכיל אותו. אתה צריך להגיע להשתוות שמבחינתך הכלום יהיה ממשי כמו הכאב ראש. אבל מצד שני, גם לעשות הפוך. הרבה פעמים אתה כאילו לא רואה כלום. אתה יודע, עכשיו את החוויה הזאת, תלביש אותה על הממשי. זה נקרא האחד. עכשיו, אם אתה לוקח את החוויה הממשית שלך וחווה אותה על כל מה שלא ממשי, זאת אומרת שכל מה שלא ממשי בעיניך, האין כאב ראש, האין פיל, האין זה, אין זה, אם אתה חווה אותו כממשי, ובו זמנית אתה לוקח את כל מה שממשי, ואתה חווה אותו גם כלא ממשי, כי אתה מגיע להשתוות של, אתה מגיע להשתוות של היש והאין, כי בסופו של דבר זה יש, יש כאב ראש, אין פיל. אבל אם אתה עושה השתוות לחוויה, אז אתה באחד, ועכשיו אתה יכול לבחור האם אתה רוצה להיות באחד או רוצה להיות בנפרד. האם אתה רוצה להגיד אין פה פיל אבל יש לי כאב ראש, או שאתה רוצה להגיד לא, זה אחד. שגם יש פה פיל וגם אין לי כאב ראש, כאילו בחיבור. אני לא אומר שרק אין כאב ראש ואין פיל, ואני לא אומר שיש פיל ויש כאב ראש, אני אומר שיש השתוות בין החוויות. אז יש כאב ראש ואין כאב ראש ואין כאב ראש? אני אומר, אני אחדד, אני לא אומר שתיקח את החוויה של יש כאב ראש, ותשווה אותה לאין פיל. אני לא אומר שתחווה שאין כאב ראש כמו שאין פיל. למה לא? חכי, כי זה נפקה נפרדות. כי זה נקרא נפרדות. אם תצליחי לחוות שאין לך כאב ראש כמו שאין פיל, זה נקרא נפרדות. כי את לא, מה עם ההפך? מה עם היש? אולי נגיד שיש לי כאב ראש, אבל גם יש פיל. יש, אני לא חושב לא על הכאב ראש ולא על הפיל, ויש אני חושב על הכאב ראש ועל הפיל. אני אומר, תחבר אותם אל כל הצדדים, שמבחינתך תבין שהיש והאין הם אחד, שמה שנדמה לך איננו, זה ממשי כמו מה שנראה לך ישנו, מה שנראה לך ישנו, זה לא ממשי בדיוק כמו מה שאיננו. אז בוא נעשה כאב ראש, אני רוצה שיש על כאב ראש, ואם הייתי מתקן, אחרי שאני אתקן, אז מה החוויה? אני רק אומר שתתבונן בזה, למה? אחרי ש... אחרי שתיקן את ההבנה שלי. אז אתה בחוויה, אתה שואל, מה יקרה אחרי שאני אכלה לראות תשובה? אתה תהיה בחוויה לא מוגדרת. אז יהיה לי כאב ראש. מה אמרתי? תהיה בחוויה. לא מוגדרת, אני לא מבין את זה, אני עושה את זה. אני יודע שאתה לא מבין את זה, כי היא לא מוגדרת. אבל אם אני חייף... חוויה לא מוגדרת. לא מבין מה שאני מדבר. אתה תהיה בלא... כל חוויה היא מוגדרת. תעצור. אתה תהיה בלא מוגדר המוחלט. אני לא מבין מה שאתה מדבר. אם אתה בו זמנית, בוא נחבר את זה קודם. אם אתה בו זמנית, היית מודע למה שקורה איתך עכשיו, ולמה שקרה איתך אתמול, למה שקרה שלשום באותה עוצמה, מה היית מחווה? כלום. אז תהיה, למה אתה קורא לזה כלום? אולי בהכל? בהכל. זה איך נקרא לזה? לא מוגדר, לא ידוע. זה כלום. אז בכלום. תהיה בחוויה של כלום. רגע, איך נכתוב הכאב ראש? תסביר את התהליך הכאב ראש. חכי, רגע. הבנת באיזה חוויה תהיה? בחוויה של כלום.
כי אתה חווה גם יש וגם אין. היא מבחינתך. נכון, זה. נכון, זה נקרא חווה של כלום, חווה של אחד. חווה של אחד. אבל אם היית לוקח את זה לקצה האחרון, אז היית לוקח את היש אני ואת האין אני ועושה לו השתוות, ואז גם אין את הנפרדות של האני. נכון. זה לא שאין אני. יש יש אני, אבל אני לא יודע מהו. אבל מה עם הכאב ראש? בסדר, זה מאוד יפה מה שאתה... מה אכפת לך מה כאב ראש? זה לא בעיה שלך. אתה לא יודע שהוא קיים. לא, אבל אני בנפרדות. גם כשאני... אני הבנתי אדם שגם כשהמיים הוא מסודר... אתה תרכז. אתה לא בנפרדות. השאלה היא איפה התודעה שלך נמצאת. לא איפה הגוף נמצא. זה אני. אתה, השאלה איפה אתה נמצא. אבל אם אתה לא... אם אתה לא יודע שיש כאב ראש, זה לא אני בנפרדות. כי אתה לא יודע שיש כאב ראש. אם אתה לא יודע, אז אתה לא יודע. מה, אתה צריך לפתור בעיה שאתה לא יודע? אם כולם יגידו שיש לך עכשיו כאב ראש, אכפת לך? לא. אני לא יודע שיש לי, שאני יודע לבדוק. נכון? כן. אם אתה לא תדע שיש לך כאב ראש, אז אין לך שבעת כאב ראש. איך לא תדע שיש לך כאב ראש? אם אתה בודק את המהות של הדברים, מתבונן פנימה, למה יש לי כאב ראש, מה זה כאב ראש, מי אני, בסוף אתה מגיע להשתוות, אז לא רק שאתה לא יודע שיש לך כאב ראש, אתה לא יודע שאתה קיים. רבי נחמן אמר, טוב טוב, אמר, צריך ביטול כל הרגשותיו וגשמיותו וחומריותו. צריך לבטל את כל הרגשות שלך, עד שלא תדע שאתה קיים. עד שאפילו לא תרגיש את זה שאתה קיים, כי התחושה הכי חזקה שלך זה שאתה קיים. אתה מרגיש כאב ראש, פירושו התודעה שלי חובה את קיומה ואת הכאב ראש. ואת הגוף ואת הכאב ראש. וצריך לבטל את כל החוויות עד שתגיע לחוויה שאתה לא חווה, שהתודעה לא חווה שהיא קיימת. שהאלוהים שבך, תשאל, אז מי? האלוהים שבך לא יחווה את הנפרדות שלו, לא יחווה את זה שהוא קיים כנפרד. ולא יחווה את הגוף ולא יחווה את הרגש של הגוף. לא יחווה את הרצון ולא יחווה את הקיר של סביב. זה מה לא? זה נקרא, לא, זה נקרא התפשטות הגשמיות בעיקרון, זה נקרא חוויית האחדות. בעיקרון, את צריך לחבר אותו עכשיו. את צריך לחוות את זה ואת ההפך שלו בו זמנית. הכוונה היא שתבין, אני אסביר בפשיטות, ככל שבן אדם מבין יותר שהכל אחד, ביותר עוצמות, ביותר עמות, ביותר, לא כסיסמה אחד, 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 טוב, מה זה אומר אחד, לא מבין. ככל שאתה מבין יותר טוב שזה לא שונה מזה, וזה לא שונה מזה, וזה לא שונה מזה, וזה גם שונה וגם לא שונה, וזה גם שונה וגם לא שונה, ויש היבט כזה ויש היבט כזה. ככל שאתה מבין יותר את מה שקורה פה במנגנון, ככה החוויה שלך משקפת את ההבנה שלך. ככה אתה גם חווה את זה וגם חווה את זה וגם חווה את זה. אם אתה חווה, אם אתה מבין רק את זה, אם אתה, כשאתה אוכל פרה, אתה חווה רק את זה של איזה שרגשות ולזה, זה מה שאתה חווה. אבל אם אתה אומר נכון, יש היבט כזה ויש היבט כזה ויש היבט כזה. אז בחוויה שלך יש לך את כל ההיבטים. עכשיו אנחנו נעשה הפסקה ונמשיך.